La jacuzzi, si mon réveil pour jetting, quand la jetting est là, c'est la tochotam, le vatelotam, c'est la simple comme jetting, je partais de tzvia chez le colam bati. Je te mets colam bati à qui elle est là, chourim à elle, si mon lèvre, quand la chourim à elle, t'arrives le vatelotam, pchot le vatelotam. אוקיי, okay. ככה שהיא אמבטיה אחידה, לבנה, נקייה ויפה ונגמר הסיפור. בלי חורים, בלי ג'טים, בלי החורים האלה. פשוט להוציא את כל החורים האלה, לסתום ויהיה חלק, אחיד. להצלחה, עבודה לא קלה, אבל אנחנו נצליח במשימה. תודה. ממש חותכים את כל הג'טים שוברים אותם, שימו לב, השוברים חותכים כמה שאפשר. כל שוברים, כל הג'טים נשברו, אוקיי, כל החורים נפתחו, פתחנו אותם. שימו לב, הכל פתוח. כל החורים פתוחים, לאטום אותם, נצבע ונחדש. להתראות בהצלחה. זהו, מילוי החורים עם פלטות ברזל, בדבק אפוקסי. וצביעה של כל האמבטיה, הג'קוזי לצבע לבן, שפכטנים וצביעה. שימו לב, פלטות ברזל לחורים. טוב, זה גמור. אחרי צביעה, שימו לב איזה יופי. איזה חדש, איזה מבריק. כל החורים נסתמו, נעלמו. פשוט מהמם. שימו לב לברק. אין חורים, כל הג'קוזי נהיה אמבטיה רגילה, ללא ג'טים, ללא חורים, חלקה, פשוט אומנות, מקצועיות ברמה הגבוהה בעולם, אין מילים, אין מילים, פשוט לשתוק. לראות ולא לדבר, להתפעל, להתפעל מהרמה הגבוהה הזו, אומנות בלתי פוסקת, שימו לב. עוצר נשימה, להשתמש ולא לשים שטיחון מגומי. לא לשים. כי יש לו את הצ'ופצ'יקים האלה, את יודעת שזה נצמד על הצבע, זה יכול להרוס. אפשר, אבל בלי צ'ופצ'יק, אבל אם את לא שמה לו. עכשיו, ככל שהצבע מתייבש, הוא מתפלס יותר, זאת אומרת, הוא יהיה עוד יותר חלק. אז אולי הוא נראה לך קצת טיפה גפשושי? כן, תני לו עוד, כשהוא מתייבש יותר, הוא יותר מתפלס, נמתח. עכשיו, ככל שהזמן עובר, הוא נמתח ונמתח. תראי פה איזה חלק. כן, נכון. וואו, הוא מתייבש. Mm-hmm. כי פה מגיע יותר אוויר. כן. תראי בתחתית גם, הוא נמתח, הוא יתחלק יותר. כן. הוא לא יגיע לרמה של חלק, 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 כי זה לא תנור, אבל אני עושה מיליונים, מלא כאלה, אנשים לא שמים לב אפילו. אפשר אקונומיקה, אפשר סקוטש ברייט, אפשר חופשי, הכל חופשי. חופשי, מומלץ מאוד מאוד אקונומיקה. הכי טוב. למה מומלץ? כי החומר הזה מת על אקונומיקה. ככל שאת שם משתמשת איתו עם אקונומיקה, הוא מתחזק יותר, הוא נהיה חזק, עמיד יותר, הוא לא קליף. כי אקונומיקה מנקה אותו, מוריד לו את האבנית, את הלכלוך. הוא נהפך להיות, כי כשמצטבר לו האבנית... מישהו יכול להעלות.
אני עוד כמה דקות חוזר אלייך. ביי. אפשר אקונומיקה, הכל. מי לזה עד יום ראשון? יש לך עוד מקלחת, לא? זה אני בעיה. עד יום ראשון אתה אומר, לא יגיד חייב מחכה. כן, זה עבר פה... עד לילדים.